איי איי איי, מתי תבינו שכסף עושים מניהול ולא מעבודה? רוב בעלי העסקים מתרכזים בלעשות העבודה ולא משקיעים מספיק זמן בללמוד ניהול או לנהל בעצמם, וזו הסיבה שהם לא פוגשים את הכסף. הגיע אליי בעל עסק, נקרא לו אריק, ולא נספר במה הוא עושה, נקרא לזה סוכריות, שבעברו היה סוכן מאוד מוצלח של מכירת סוכריות. ממש מוצלח, עבד שנים ואז החליט שהוא רוצה לצאת לעצמאות. הלך, עשה קצת יבוא של סוכריות והתחיל למכור את הסוכריות. בשנה הראשונה הוא עשה מחזור של 1,000,000 שקלים, בשנה השנייה הוא עשה מחזור של 3,000,000 שקלים בשנה השנייה, בשנה השלישית הוא עשה מחזור של 6,000,000 שקלים. עסק מאוד מאוד מצליח, רק שאריק אף פעם לא פוגש את הכסף שלו. עוד הלוואה ועוד הלוואה ועוד הלוואה, והוא אומר, אלעד, אני לא מבין למה אני כל כך מוצלח, אני רק גדל משנה לשנה, אני כבר עוד שנייה מאבד את הבית שלי, אבל אני פשוט צומח. בהתחלה כשישבתי עם אריק הייתי בטוח שזה בעיה של ניהול תזרים מזומנים, המחיר שבו הוא קונה את הסוכריות והמחיר שבו הוא מוכר את הסוכריות, התנאי תשלום שהוא קונה את הסוכריות והתנאי תשלום שהוא מוכר את הסוכריות. לצורך העניין, נגיד ואריק היה מקבל מהחנויות של הסוכריות בשוטף 60, אבל קונה את הסוכריות במזומן, אז מה שהיה קורה היה נוצר לו פער תזרימי, ולכן חשבתי שהבעיה היא שם. מאחר וראיתי מהר מאוד שזו לא הבעיה, והבטחתי לאריק שאני אעזור לו, התחלנו לאסוף את הנתונים. כשישבתי עם אריק בפעם הראשונה, הוא אמר לי שאין לי מה לדאוג, שבתחום שלו מאוד נהוג להרוויח לפחות 30% רווח גולמי על סוכריות, ואמרתי לו, אין בעיה, אם אתה מקפיד, אז אומר, אלעד, תשמע, יש מקרים בודדים שאני מוריד את המחיר, אני רוצה להעיף את הסוכריות, אז אני מוריד אותם ל-20%, לפעמים אני מרוויח 50%, אבל אין סיכוי שאני יורד פחות מ-30% רווח גולמי על סוכריות. כשבדקנו את הנתונים וביקשנו ממנו את המאזן בוחן, הגיע ליועץ שלו חיוור לחלוטין, אומר לי, אלה, תקשיב, הוא עובד על 92% עלות גלם. אמרתי לו, מה? זה לא הגיוני. הוא אומר, תשמע, בדקנו את המספרים, שאלתי אותו, ישבתי עם הלקוח, מילאנו את הטבלאות, הכנו את הנתונים, וכל מה שראינו זה שהוא קונה ומוכר בפער של 8%. שווי הקניות השנתי שלו, לצורך העניין, אם אנחנו עושים, אל תתפסו אותי בדיוק באחוזים, זה תוך כדי נהיגה, לקחנו מ6 מיליון, 5.7 זה רק הקניות שלו. הוא אומר, זה לא הגיוני. אמרתי, אתה צודק, זה ממש לא הגיוני. התחלנו לעבור על הנתונים ותבינו שאף אחד עד אותו יום לא הציג לו את הנתונים האלה, ואם אתם רואים את זה על פני השטח, אף בנק לא ייתן לו מימון, ולא פלא שהוא עד היום לא קיבל באף בנק מימון, כי בדוח השנתי שלו זה מה שרואים. טוב, אז חפרתי לעומק ואמרתי שכשמשהו נתון ונתון לא מסתדרים לי, חייב להיות פה איזשהו שקר. ואני לא אוהב שקרים ולא אוהב, איך אומרים, להשאיר בעלי עסקים באוויר. צללתי פנים על הנתונים. ואז גיליתי משהו מאוד קטן שקורה להרבה עסקים שהם דווקא נמצאים בצמיחה. אריק צריך להחזיק מלאי של סוכריות, לא תמיד נמכרות בכל פעם אותם סוכריות, הוא מחזיק מלאי כדי לספק את אותם סוכריות לחנויות שבו הוא מוכר, ולמעשה מה שקורה, אם אריק בחודש מוכר ב400,000 שקלים, וצורך העניין הקניות שלו אמורות להיות 300,000 שקלים כדי לשמור על 30% רווח, יש חודשים שהוא קונה ב400 ומוכר ב400, כי הוא לא יכול להזמין בדיוק מכל מלאי של סוכריות את אותם סוכריות שהוא צריך בדיוק באותו חודש. אז כל פעם הוא קונה עוד קצת למלאי ועוד קצת למלאי ועוד קצת למלאי. ולמעשה הפתרון לתשובה הייתה, המלאי של אריק היום במחסן שלו הוא כבר 1.8 מיליון שקלים. איך זה הגיע לזה עוד מעט אנחנו נבין, ומזה התחלתי בעצם את השיעור שלנו להיום, אבל בעצם הבעיה של אריק היא בכלל לא בעיה של רווחיות. למעשה הוא שומר על ה-30% ועושה אפילו יותר מזה, אבל הוא בחיים לא פוגש את הכסף כי הוא לא יודע לנהל את המלאי שלו. למה הוא לא יודע לנהל את המלאי שלו? כי הוא הצמיח את העסק כמו סוכן, מנהל אותו בדפים וטבלאות אקסל, ואין לו מושג בכלל מה יש לו במחסן, כמה סוכריות יש שם, מתי הפג תוקף שלהם, מתי צריך לזרוק אותם, ולכן הוא כל הזמן צריך עוד אשראים בשביל לקנות עוד סחורה, שלמעשה מה שקרה, הפער שאנחנו רואים ברווחיות, הוא נובע ממלאי שקיים לו במחסן, ולא מסחורה שהוא מוכר במחירי הפסד. חברים, סליחה שסיבכתי אתכם בנתונים, תחזרו שוב אחורה ותראו את זה מההתחלה. אבל יש פה מסר מאוד מאוד חשוב. עסק, בשביל להצליח בו ולפגוש את הכסף, צריך לדעת לנהל ולא לדעת לעבוד, ורוב בעלי העסקים התחילו בתור סוכן, ואז הפכו להיות בעל העסק, התחילו בתור נגר, ואז פתחו נגריה, התחילו בתור טבח, ואז פתחו מסעדה,
וזה לא מצליח, לא כי המוצר הוא לא טוב. אריק יודע להביא בדיוק את הסוכריות שצריך ואפילו למכור אותם במחיר הנכון וגם לתמחר. אבל כשהניהול לא פוגש את העבודה, לא תפגשו את הכסף לעולם. אני חוזר על זה. כשהניהול לא פוגש את העבודה, או כשהעבודה לא פוגשת את הניהול, לעולם לא תעשו כסף. חברים, אני מקווה מאוד שאהבתם, שתפו את זה עם זה אריק שאתם מכירים, שעובד קשה ולא פוגש את הכסף. אני חושב שהיה שווה להקדיש לכם שיעור כל כך ארוך בשביל להסביר שאם אנחנו באמת רוצים לפגוש את הכסף, הגיע הזמן שתלמדו גם לנהל, לא רק לחפש סחורה, בכמה אפשר לקנות, בכמה אפשר למכור, וגם עסק שצומח יכול להיכנס ככה לקשיים. אז בואו נלמד בבקשה לנהל, תתעמקו בשיעורים היומיים, תורידו את האפליקציה אם עוד לא הורדתם ייעוץ עסקים, שני יהודים, תירשמו לשיעור היומיים, עדיין אתם לא רשומים, תעקבו, תלמדו, ואם אתם צריכים גם תבקשו עזרה, אנחנו תמיד פה בשביל לעזור. אני מאחל לכם שתפגשו את הכסף ותדאגו לרווח ולרווחה לכם ולמשפחה שלכם, ואנחנו, איך לא, נתראה בשיעור של מחר. אם אהבתם, שתפו. ביי ביי.